עם דחיית נסיעתו של שר הביטחון גלנט לארצות הברית, וכמובן ההמתנה מאותה תקיפה של ישראל באיראן. בינתיים ארגון החיזבאללה מוכה וחבול אחרי מה שמדינת ישראל מעוללת לו, ובצדק רב. אתמול מי שנושא נאום הוא סגן מזכ"ל חיזבאללה, כרגע האיש החזק בארגון, נעים קאסם. בואו נראה קטע מתוך הדברים שלו. אנחנו נואייד עיראק סיאסי الذي يقوم به الرئيس بري بعنوانه الاساس وهو وقف اطلاق النار. כן, אז אלו הדברים של נעים קאסם. אנחנו רוצים לומר שלום בעניין הזה ליוני בן מנחם, המזרחן וחוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. בוקר טוב יוני. בוקר טוב לכם. אז הגענו למצב שבו חיזבאללה כבר מודה מעל גלי היתר באופן רשמי שהוא בעד מהלך מדיני, מה שנקרא הפסקת אש, כבר לא קושר את זה לזירה הדרומית. בעצם זה הישג מאוד מאוד משמעותי עבורנו. השאלה לאן אנחנו לוקחים אותו ומה אנחנו עושים עם זה. טוב, אז בעקבות הצהלות באמצעי התקשורת הישראלים על כך ש... נעים קאסם התפרש כאילו שהוא מנתק את הקשר, את התנאי שהציב חסן נסראללה, שהפסקת הלחימה בלבנון תהיה קשורה להפסקת הלחימה במזה, אז בעקבות הצהלות התקשורתיות האלה במהלך הלילה, חיזבאללה מיהר ופרסם הבהרה לנאום הזה, וחזר עוד פעם על החשיבות של הקשר לרצועת עזה ותמיכה בפלסטינים, אבל נזהר מאוד, עוד פעם לא לעשות את הלינקג', אבל זה מראה שהם מאוד זהירים בעניין הזה, והם חוששים להודות בתבוסה. אבל אני חושב שהדבר שמשקף הכי הרבה, מעבר לנאום הזה של השייח נעים קאסם, את מה שקורה בחיזבאללה, זה מאמר שמפרסם הבוקר בעיתון אל-אחבר הלבנוני, שזה השופר של חיזבאללה. את המאמר הזה מפרסם אברהים אל-אמין, שהיה העיתונאי הכי קרוב לחסן נסראללה, שחוצל בשעה טובה, והוא כותב שם, המלחמה שלנו עם ישראל היא מלחמת קיום, לא רק מבחינתה של ישראל, גם מבחינתנו זה מלחמת קיום, ואתה רואה שבעצם יש פה מאבק של הישרדות, מאבק על ההישרדות של ארגון חיזבאללה. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות עם זה? אנחנו בשום פנים ואופן אסור לנו בשלב הזה לענות על שאלתך, להסכים לדרישה הזאת להפסקת אש. להפך, אנחנו צריכים ללחוץ עוד יותר על דוושת הגז ולגרוע את היכולות הטיליות, הרקטיות של חיזבאללה, להרוס את מאגרי הנשק ולבסס את השליטה שלנו בדרום לבנון. אני יודע גם שגם בצמרת של צה"ל זאת הגישה. אין לנו עכשיו מה לדבר על הפסקת אש. בכלל הפסקת אש זה דבר שלא צריך לחתום עליו ולהכריז עליו. אם אנחנו נרצה, אנחנו נפסיק את האש, אנחנו בעמדת הכוח. ומה שהכי חשוב זה אנחנו צריכים להסתכל קדימה, לאן אנחנו הולכים בלבנון. אנחנו בעקבות השבעה באוקטובר חייבים לשנות את תפיסת הביטחון שלנו בכל הגזרות, גם בגזרת הדרום וגם בגזרת הצפון, והמסקנה הישירה היא שיותר אי אפשר לסמוך על כל מיני הסכמים כאלה של הפסקת אש, מכיוון שמבחינת הערבים, גם הפלסטינים וגם חיזבאללה, הפסקת אש זה מהלך זמני עד שהם מתחזקים מחדש, ואז הם עוד פעם תוקפים את ישראל. אנחנו צריכים להתנתק מזה, אנחנו צריכים להקים אזורי ביטחון קבועים, גם בדרום לבנון וגם בצפון רצועת עזה, שאנחנו נשלוט בהם, וגם צריך לאמץ תפיסה חדשה למה שנקרא המב"ם. אתם זוכרים את המב"ם, המערכה בין המלחמות, שאנחנו כן, תוקפים ברצועת, בסוריה, משלוחי נשק והמחסני נשק שמיועדים לחיזבאללה. את השיטה הזאת אנחנו צריכים בתום המלחמה להעתיק לבנון. לא, ללבנון, לא רק שאנחנו נקים שם אזור ביטחון, אלא כל פעם שהם ינסו להתחמש מחדש החיזבאללה, בתוך לבנון לתקוף אותם בכל הכוח. כן.
יוני, אני רוצה גם ברשותך שנתייחס להודעה שהוציא ראש הממשלה בנימין נתניהו. הוא פנה לעם הלבנוני ואמר להם במילים אחרות, קחו את המושכות חזרה אליכם. איך אתה רואה את הדברים עכשיו? מה אתה חושב שהעם הלבנוני יכול לקום ולהתנגד לחיזבאללה? הממשלת לבנון יכולה להיכנס לתמונה ולשנות את תנאי המציאות? הרי בסופו של דבר, זה מה שאנחנו מייחלים, שיקום שם הממשלת לבנון, שהיא תקום ולא יהיה לנו את ארגון הטרור חיזבאללה בכלל. כן, ראשית לגבי הדברים של ראש הממשלה, אני ראיתי ברשתות החברתיות שבלבנון עקבו אחרי הדברים האלה, למרות שהם היו בשפה האנגלית, אבל אני חושב שלגבי עתיד ראש הממשלה, אומנם הוא המסביר הכי טוב במדינת ישראל, אבל הוא לא צריך להתעסק בהסברה לעולם הערבי, יש לו שם יועצים, נדמה לי יש אחד שדובר ערבית, אופיר גנדלמן, והאנשים האלה הם צריכים להעביר בשפה הערבית את המסרים לציבור בלבנון, וזה לא צריך להיות פעם בכמה חודשים, זה צריך דבר להיות דבר יומיומי, כפי שדובר צהל בשפה הערבית אביחי דרעי, הוא מעביר כל יום מסרים בתקשורת הערבית לפלסטינים וללבנונים, צריך להיות מישהו שדובר את השפה הערבית בניב הלבנוני על בוריה, ושיעביר את המסרים המדיניים כל יום בצורה סיסטמטית, ואני מבטיח שיהיה על זה מעקב אדיר בעולם הערבי, כי הם מחכים לשמוע את הקול הזה שיוצא רשמית מירושלים, ולא רוצים לשמוע לדעתי בלבנון את כל התעמולה הזאת של אלג'זירה וערוצים ערבים אחרים שעובדים בשירות החיזבאללה ובשירות של החמאס. אז כדאי ללכת לחשוב על הכיוון הזה, יש לנו את המשאבים לזה, יש את הדוברים בשפה הערבית וצריך לגייס אותם למשימה. לגבי השאלה שלה, אני חושב שבלבנון כבר מתחילה התארגנות של הכוחות הפוליטיים שמזהים את החולשה של החיזבאללה. עכשיו הרבה תלוי במה שאנחנו נעשה, במה שישראל תעשה. אם אנחנו נחליש את החיזבאללה, אז יש כוחות חמושים אחרים בלבנון, של הנוצרים למשל, ושל הדרוזים, ואז הם יראו, ברגע שהם יראו את חיזבאללה על הרצפה, הם יקומו ויתעוררו וישנו את המציאות. לכן, בהחלט יש קרן של תקווה, אבל אנחנו צריכים לעשות 100% של המאמץ לרסק את הכוח הצבאי של חיזבאללה. כן, מעניין יהיה לראות אם הדברים האלה מצליחים, וזה תהיה מתנה לכל האנושות, לא רק למדינת ישראל. לגמרי. יוני בן מנחם. אני יכול להגיד רק הערה קטנה, כן. שלא קשורה כל כך לדבר הזה. אני ראיתי את עידו ביום הזיכרון לטבח הנורא, עם מקרית אל קורר הרחמים, אני חושב שזה היה ממש מאוד מרגש, ואני חושב שזה צריך להזכיר לנו כל יום איזה תקופה אנחנו נמצאים. אנחנו חייבים לשנות את הגישה שלנו לישות היהודית, לעם ישראל שחי פה בין בסביבה העוינת הזאת מסביבנו, לצאת מכל החלומות השווא האלה, מכל האשליות. אנחנו יכולים לשרוד בג'ונגל הזה רק אם אנחנו נהיה חזקים, ואנחנו נעשה מה שטוב ליהודים ולא מה שטוב לאחרים. זה מה שאנחנו צריכים לאמץ את הגישה הזאת, וצריך, אני חושב שכבר נפל האסימון, וצריך לתמוך בכיוון הזה מכל הבחינות, גם מבחינה חברתית, והכי חשוב זה לשמור על האחדות שלנו, כי האחדות שלנו, בזכות האחדות שלנו, תראי את החיילים, תראי את הלוחמים שלנו בשטח, תראי את המפקדים, תראי את הטייסים, כל הדברים האלה אנחנו צריכים לשמור על עם מאוחד, אז אנחנו ננצח אותם בלי שום בעיה. כוחנו באחדותנו. יוני, כל כך דברים חשובים אמרת, בלי קשר אליי, אני בורא קטן במערכת, אבל אחרי כל הניתוחים... אבל גם אתה תורם, בורא קטן הוא גם כן חשוב. לחלוטין, אני אומר, אחרי כל הניתוחים האסטרטגי והפוליטי, ואיפה אנחנו וביטחוני וצבאי, בסוף הרוח של העם הזה, המשמעות של מה שאנחנו עושים כאן, היא זו שמניעה את כל המערכות, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה, ותודה לך שהעלית אותה. יוני בן מנחם, תודה, תודה רבה לך. תודה לכם.